שלהבת, ריקוד בסגנון דבקה, במעגל, פנים למרכז, מוזיקה של אורי כהן, במיוחד לריקוד הזה, הקלטנו את זה במיוחד, הקלטה מיוחדת, פנים למרכז, מתחילים, וימין, 1, 2, 3, סגור, ימין, 1, 2, 3, סגור, תימני, משקל בימין, פנייה החוצה, תימני בשמאל מהיר, ושתי רגליים צמודות, אנחנו עושים תפניות כאלה, וימין מוכנה שוב לתחילת הריקוד, וימין, 1, 2, 3, סגור, ימין, 1, 2, 3, סגור, תימני, שמאל ותימני, 2, 3, הופ, 2, 3. זאת אומרת, כל החלק חזר פעמיים. עכשיו עוברים לחלק השני, פנים למרכז המעגל, צעדה תימנית מהירה בימין, ימין, 2, 3, הנפה של שמאל, ירידה, תפניות על רגל אחת, זה יוצא שמאל, ימין, שמאל, ותימני בימין, ואני עושה קשת גדולה בשמאל, לחזור למצב שאני אהיה, עם הפנים לכיוון ההתקדמות לקו המעגל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, תוך מחיאות כפיים, צעדה תימנית, אחת, סגור. ושוב, תימני, שתיים, שלוש, הופ, בום, אחת, שתיים, שלוש, תימני, שמאל, שתיים, שלוש, ארבע, תימני, אחת, סגור. זה כל הריקוד. שני חלקים בלבד.